זה, הזכרת מקודם במילה את הקליפ שצילמנו ביום הכי חם של השנה, בינלאומית. אתה רוצה קצת להרחיב על החוויה שזה היה? אני אמין בדיוק, אתמול דיברתי על החוויה הזאת עם חבר והבנתי עליה משהו. הצורה שבה זה נעשה, זה היה המבחן שלנו לשנים שבאו אחר כך. לא רק שלכם כצוות, כי אתם לא בדיוק עברתם את מה שאנחנו עברנו. אתם הייתם צריכים להתמודד עם כל מה שאנחנו הבאנו. אנחנו הבאנו איתנו 4 ראפרים, ששתיים מהם צריכים להיות מול המצלמה, 4 ראפרים שלא ישנו 1.5 יום, והם באים לצלם קליפ ארוך שינינג ביום הכי חם בשנה. מהשעות הקטנות של הבוקר ועד השעות הקטנות של הלילה. אני חושב אבל שהיה לכם תמריץ. היה לנו תמריץ, כי מן הסתם, היינו ב... אני לא זוכר בדיוק איפה. אפשר לראות גם תקליט בשביל להביא. כי קשה לי לראות את כל התמונה כולה, אתה יודע, אני לא יודע, זה יום שהתחיל ונמשך 3.5 ימים. אני נרדמתי ברכבת אחר כך, והתעורכתי 4 שעות אחר כך בנערי, אני אומר לך, הייתי צריך לחיפה בכלל. יש כל קליפ, כל קליפ שמישהו עושה, אבל לא יודע אם כאילו, אני יודע שכל קליפ שאני עשיתי לא ישנתי יום. קודם כל, אחרי ששמעתי ששרה ערכה קליפ לביאנסה, לא יודע, אני חייבת לעבוד עם הבחורה הזאת. זה לא הגיוני שאיך בן אדם בארץ הגיע לה. אתה יודע, זה כזה, זה חול. אז מה שאלה? איך היה לעבוד עם שרה על הקליפ, על המערכון? היה כיף, ממש. נסענו לאילת, שזה כבר כאילו אילת. שזה אילת. שזה אילת, כאילו, פאק. זה כמו אליי, אבל זה אילת. זה הדבר הכי קרוב לאליי שיש לנו בארץ. זה נשמע כמו אליי, אבל זה אילת. אלו. כאילו, אלו. אז הגעתם להוליווד הישראלי. אילת. ממש, אילת ממש זה. אז היה נחמד, הסתובבתי בהרבה מעלות חום עם שמלה. כולנו סבלנו, סבלנו בשמש. ועד צחוקים, ובכי, ויגון, וסבל, היה נורא, קיצר לא היה כאילו, לא, באמת, לא היה טוב. היה רע וטוב ברמות מטורפות, היה פשוט רע וטוב, משהו מטורף. לא כך רע שזה היה טוב. בכינו בסוף, וזה אומר שהיה טוב. מאושר, בעצם. בעצם. בדיוק הרעיון הזה של לפעמים בלי ידיים, זה משהו שהרבה זמן אני ודרון רצינו לעשות אותו, ואז בעין מה לראות היה, קראנו את זה לרני סער הבמאי, ומה שאהב, עשינו פרקים, והיה פרק אחד שנגנז, לצערי, מאוד אהבתי אותו, לפעמים בלי ידיים הייתה ידידה טובה בשם רעות ראש קרות, וזה אמור להיות לבריאות. כן, כל פעם זה מה שקורה לתגובה נורמלית. זה היה אמור להיות מישהי שהוא קורא לה לאולפן, והיא מגיעה בלי ראש ויורק דם, והיא מלמדת את א' ב' בזמן שהיא זה. וזה לא שלא. עכשיו אני מבין שחתמת עם דיסני לעשות טרילוגיית סרטים של פעמים בלי ידיים. נכון, כן, כן. פינו של ג'פר. כינו של ג'פר, זה איש הכל פורנו ממש לא ראוי. כן. מה הייתי עושה לך אם הייתי יכול? אוקיי, שאלתי בדיוק איך היה לעשות הקליפ הקומי הזה במצב שיש בו זמנית בארץ מצב מאוד מאוד מתוח, וכל המצב הביטחוני שהיה קצת רעוע בלשון המעטה. איך זה היה? החלטתם שזה הזמן לעשות קצת צחוקים? תקשיב, בגלל המצב הזה, אז כאילו כל התושבים שלנו פשוט במצב כזה של אחדות, כאילו כל עם ישראל התאחד, התחיל לזרוק עלינו דברים חינם כזה, בואו, אתם עם תחפושות, אתם מצלמים, אתם יהודים, בואו, קחו ברד, קחו פרח, קחו זה.
מן הסתם ידענו שאנחנו נכנסים לזה. עכשיו, אתה יודע, קובעים קליפ, וזה, אתם יודעים, תאריך, מתחילים לארגן בנות, מתחילים לארגן לוקיישנים. פתאום זה אומר, שמיעו, יש תחנת רדיו כזאת, אנחנו רוצים אתכם בכך וכך. אמרנו, יאללה, זה יום לפני הקליפ, אבל בקטנה, אנחנו רוצים חשיפה, אנחנו תמיד מוכנים לעשות הכל, יאללה. אז אחר כך זה בא, אחר כך זה אלון דלוקו התקשר, ואמר, יש חגיגה של איזה רדיו בבאר שבע, חוגג עשור. ואני יודע, שתי מהנגנים האלה כבר פרגנו לי בעבר, ואני אומר, אני מפרגן להם, הם חוגגים עשור. אני באמת רוצה... חוגגים עשור. הדברים האלה באמת חשובים. חוגגים עשור. אז אתה לא אומר את זה. קיצר, אז הגענו למצב שאנחנו ארבע חברים, ארבע ראפרים, ארבע מוזיקאים שעובדים ביחד, הרבה חשבו... הרבה חשבו שאנחנו להקה. וזה גם גיבש אותנו. אבל אמרנו את זה ביחד ונסענו, באנו אני ולירז מהצפון לפה והתחלנו ביחד תחנת רדיו ומסיבה וצילומים לאיזה, אני לא זוכר, ועברנו משם לאיזה, והיינו כל הזמן ביחד וישנו כולם בבית של עומרי אפילו בום, שהוא שכן וישן איתנו, אני אומר לך וישנתי באולפן וכאילו, עברנו את כל זה, תראה איך הפללתי את עצמי, אמרתי שלא ישנו שלושה ימים, חשבתי על זה, לא רציתי להגיד שזה, אבל זה לא מספיק. יש לך בווידאו. אני ויונתן ובנועם, ישנו היו קוראים יונתן כל הזמן. וכל הזמן בדומינו גרוס אומרים יונתן ושנינו, אני הייתי הסטרייט, אז הוא היה, כאילו, אני הייתי, והוא היה עושה. אבל, אתה יודע, כל פעם היה בלבול. לגמרי. מה הקליפ הראשון שעשית? הקליפ הראשון היה של בוקה ודני דין. בוקה ודני דין, אמביציה. אמביציה, כן, שצילמתי עם וובה קשירין וערכתי לבד, זה הפעם ראשונה שערכתי קליפ לבד. ואיך היה החוויה? בהתחלה היה קצת מוזר, כי כזה הייתי צריכה כולו להסתכל על וובה וכאילו ללמוד ממנו איך הוא מצלם, מה הוא עושה וזה, אבל מאוד נהניתי. וזהו, והייתי מאוד גאה בעצמי שיצאה לי עריכה יפה פעם ראשונה. בהחלט יצא קליפ מהמם. ואיך זה היה בשבילך לעבוד פעם ראשונה? את בעצם מכירה את בוקה ואת דני דין כבר מלפני כן, מהאולפן של אחיך. דני דין, אני מכירה אותו בתור דני דין, כאילו, אותו ראפר. בוקה, לאט לאט הכרתי אותו בגלל עומרי. עכשיו, החלטנו לעשות קליפ כמו שצריך, לא רק על במה מול קהל, אלא קליפ בז'אנר, וכל הצלמים שבאמת... צלמי וידאו ופוסט שעבדתי איתם, אמרתי, וואו, this is a job for פאשה. מריח חצוף. מריח חצוף. ופאשה, לאן לקחת את זה משם, בא אליך עם השיר? מה היו התגובות הראשוניות שלך? זה מצחיק. מצחיק. Huevos nuevos. Yo tengo, mi amor, yo tengo. Una pija grande, yo tengo. כל סתם, והייתי סתם זורם על זה. ואז איכשהו זה הגיע ל... איכשהו היה לי כנראה איזה פליטה שהייתי איתכם, וזה הגיע ל... אני אפילו לא זוכר איך זה קרה. יואני, אתה רוצה לתת את הגרסה שלך? שאיך השם קרה? אל קרטואגו זה מסטטיק. סטטיק, לירה סטטיק, המציא את השם. אבל איך הגעתי... בלטור בעצם בקליפ, נכון? כן. זה היה בלטור בקליפ, ואני לא זוכר, אבל אני חושב פשוט חשבנו על הדמות, וזו הדמות שהבאנו פשוט בלטור. היי! יפטל, סטטיקו! בנות, תכירו, זה בן דוד שלי אל קרטואגו מספרד. הסרט הראשון שבעצם הפקתי היה מושיק, שהחלטנו באיזשהו שלב לעשות אותו בשפה הרוסית. עקב זה שהיו שני שחקנים שהם בעצם עולים מרוסיה, המבטא שלהם היה רוסי, וזה היה פשוט נראה מוזר שדיאלוג יהיה בעברית ושניהם עם מבטא רוסי. אז החלטנו שיהיה ברוסית. והסרט הוא על בעצם על פרופסור שקיבל פרס נובל על זה שהוא המציא תרופה. תרופה של מחלה נורא קשה בעולם, ואז מישהי באה בעצם מארגון נורא גבוה, שלא מזכיר את שמו, את שמו, ו... פרס נובל! פרס נובל!
אז זה סליקה. פרס נובל. הפרס זה לרצמה, אחי. Oh, boy.